תעשה לחיים. לחיים. תעשה ככה. תביא את היד שלך. ככה. תאכל. תקרב. כן. תביא לי לטום. תן לי לטום. טעים. רגע, אבל תגיד לי אם טעים לך. מ-1 עד 10 כמה? חכמולוג, גילית את ה... גילת האוצר. אתה גאון. זה טעים לך? לא, למה אתה מפרק? לא קרה כלום, תאכל. הכל בתוך הפה, בבת אחת. לא.